commercials? Done. מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע גמר מלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן קבלו חזרה לשגרה מה קורה יאללה שוט ארבע דקות קדימה ראיתם שעוד לקחו את זאב רווח לפרסומת החדשה שלהם לא ראיתי כן הוא בתור חכם חנוכה מחגיגה בסנוקר זה סיוט זה מביך איך אתה צודק זה ממש סיוט גם לא מבינים מה הוא אומר אז שמו תרגום כי הכל זה לא יש לי עוד mobile.com זה גם משומש כן זה לא טוב דווקא עוד מפציצים וטוב לא יודע איכשהו כאילו פרסומות מצחיקות בדרך כלל לא ראיתי את זאת אבל זאת כזאת לא יודע והוא באמת לא ברור שם הכל לא ברור כלום יש קופי רייטר אחד בכיר מאוד בענף הפרסום שהוא גילה שהבנות שלו הם גם סוג של קופי רייטריות מה עשה עם השנים הקליד במחשב את המשפטים השנונים שהם אמרו בבית ומדי פעם העלה לפייסבוק ראה שכל פעם שהוא מעלה לפייסבוק יש מלא לייקים ראה כי טוב, אמר יאללה בוא נפתח דף קרא לדף ילדים הם התסריטאים הטובים בעולם מכירים את העמוד הזה? לא מפה לשם חודשיים וחצי נהיה 8,927 לייקים לעמוד הזה ברור, רק תן לאנשים נג'ס עם החוכמות של הילדים שלהם לא רק זה, לא, יש שם דברים באמת שנונים ומצחיקים גם זה מאפשר העמוד הזה לכל מיני, לקהל הרחב גם לשלוח משפטים ואז הם מיד נכנסים לתבנית הזאת שהם עשו כזה עיצוב כזה וזה רץ וזה יפה וזה זוכר, למה אני אספר לכם את זה? אני אתן לכם קודם כל דוגמה כאילו יש משפט האחרון שעלה אמא התרנגולת מטילה את הביצים אמא חותמת? אוקיי, איתי בן 8 או כל מיני, במדינת הגמדים רעש מאומה, הצבא לבוש מדהים יוצא למלחמה, יציאות של ילדים צבא לבוש מדהים נשאלת השאלה למה אני מספר לכם צבא לבוש מדהים יוצא למלחמה זה מצחיק, אתה רואה, הקודם לא כל כך מצחיק זה נהדר יש כל מיני, יש סיטואציות מורכבות יותר כמו למשל פנים בית, בוקר, אמא בוקר טוב אילאי, מזל טוב, היום אתה בן 5 אילאי רץ למראה מביט בה וחוזר לאמא, אבל אמא, אני עדיין נראה בן 4. עכשיו נשאלת השאלה למה אני אספר לכם כל זה? צפרו בגינה לחברות שלכם. מה הקשר לפינה? מה? ולפרסום. חברת האופנה, אופנת הילדים, EPK, שיש להם כבר את הקונספט מלחתכים מההתחלה, inspired by children. כן. אז הם רכשו זכויות לארבעה משפטים כאלה מתוך עמוד הפייסבוק, והם חיזו את זה לארבע פרסומות. מה זה רכשו זכויות? רכשו, הלכו לאותו קופירייטר. למי ששלח את הסטטוס? לא, לאותו קופירייטר שהעלה את הדף. לבעלים של העמוד הזה, ילדים הם התסריטאים. רגע, אבל לא הוא זה שחיבר את המשפט. לא, קודם כל לקחו את דווקא את הארבע שהוא חיבר. אוקיי. שזה גם הייתה להם אינדיקציה שהם הולכים על משהו בטוח, על תסריטים בטוחים, לפי כמות הלייקים, כן, נגיד משפטים שסחפו או גררו איזה 600-700 לייקים, אמרו וואלה, זה קונספט מנצח, תסריטים טובים, מה מגיע לך, עשו סדרו והם חיזו את זה לסרטים. ועכשיו יש ארבעה סרטים. תשמע, אני רוצה להגיד לך שזה, שוב, לא יודע אם מצחיק או לא מצחיק זה מעניין תפיסתית, כאילו, בתהליך, במקום, אתה יודע, הציבור ייצר את הפרסומת עבור המפרסם. נכון, זה ממש ככה. מה שאני רוצה להגיד זה שהפרסומות... עצלנות של משרד הפרסום. או התאמתו לרוח הזמני. גם היא לא מפתיעה, אבל בסדר. הם הבינו שיש פה איזשהו משהו שהולך ותופס תאוצה ונהיה מטורף. תשמעו, זה הצלחה אפשר להתווכח. הפייסבוק הזה? כן, העמוד הזה, 9,000 לייקים. בחודשיים וחצי, זה אפשר להגיד. לא משנה מה המניע, אבל זה סוג של הצלחה. כן, אבל זה בגלל שתסריטים טובים. ומפה לשם הם חיזו ארבעה משפטים נחמדים. זה הסיפור שמאחורי הפרסמות של EPK. יפה. בדב, לדב, יש אתר שבו מתקיים שיח, כן? דיון על אידאל היופי. יש להם את זה כבר כמה שנים. הם הגיעו לאיזה נתון שאומר ששש מתוך עשר ילדות מתביישות בגוף שלהן. אז הם עלו בשילוט חוצות על קירות. חזק מאוד, שבו נראית ילדה שהיא עומדת ותופסת את הפינה של השלט ומחסה ככה את הגוף שלה. אתם מבינים? כן. השלט הוא מבד, אוקיי? כן. אז היא תופסת את הפינה ומחסה את הגוף שלה. כאילו תלשה את הבד כדי לחסות את הבד של השלט. נכון, שילוט חוצות חזק מאוד. טוב. יפה מאוד. מסעדת בשרים בשם אנגוס בחיפה, עלתה עם הודעה שעוררה לא מעט תגובות קשות.
צריכים להתקל בה? לא. לא, אבל נגמר הזמן, אז בקצרה. אז רק אני אגיד לכם שבמודעה רואים בחורה עירומה שכל הגוף שלה מסורטט לחלקים, כמו שעושים במדעניות ובאיטליזים על פרות. מה, עם המספרים? 11, 12? לא, בלי מספרים, רק כתוב שריר, חזה, זרוע, שוק, וכאילו המשפט הוא מתחשק לך לנגוס בבשר טרי. מתחשק לי להקי מגעיל, מתחשק לי לבקש שלא יכלו שם. קיבלו תגובות קשות, העלו מיד, תראו במקום לסתום את הפה או להתנצל, העלו מיד מודעה עם גבר. עם גבר, מה אתם רוצים? עשינו גם עם גבר. זה אחלה, יופי, זהו, תודה, יום טוב.